איפה? למה אתה לא אוהב? לא נשכם, מול הפנים של מישהו. רגלם. כל העם מסתכל לפוסט, מחר לא תהיה. תגור מול סקנה, לא תסתכל. היי דובי. היי דוב. היי דוב. טוב. לשבת עכשיו. מפריע לך הרגל שלי, דובי? זה מצחיק כפי ששמתי לך אותם אתמול. היום בבוקר במקרה. היום בבוקר. מה אתה מכין לי תה? אתה מערבב שמאלה? כן. כן? אבל אני תמיד קטע. נותן סיבוב אחר גם. אני עושה שני צדדים, אבל... אתה מתחיל בדרך כלל שמאל? תמיד מתחיל שמאל. כן? כמעט תמיד. זה קטע, גם אני נראה לי מערבב שמאלה. אני לא חושב שזה קטע, לרוב האנשים מערבבים שמאל. לא, כי ימינה זה נראה לי יותר הגיוני לערבב. מכיוון השמאל. לא. כולם מערבבים שמאלה. אתה בטוח? לא כולם, אבל זה... תחשוב שזה יותר נורא קל- הגיוני יותר קל לימני. אבל. לימני זה יותר הגיוני. לערבב שמאלה. כן, נראה לי. בהרגשה שלי. אני לא מסתכל... תן לי רגע לנסות לערבב שנייה. עזוב, תעשה כזה דבר, קח את הכוס הזאת, נעשה ככה, תראה לאיפה זה בא לך. נראה לי שמאלה. באלכוהול אתה עושה ככה. שמאלה? אבל זה לא משנה, זה כל דבר, כאילו... זה 50-50 אמור להיות. כן? אתה כאילו יכול להבחן את זה ככה? 50-50 אמור להיות. טוב, אתה אומר שאתה אומר. דובי בדק את זה סטטיסטית, הוא עשה מבחנים בבית. לא, אין שום סיבה. אתה בודק כאילו עם האנשים שעובדים אצלך על איזה כיוון הם מערבבים? כאילו זה חשוב? זה כאילו אומר משהו? לא, אבל אני מסתכל על דברים אחרים, זה לא אומר כלום. זה לא אומר כלום. דברים אחרים אומרים לי, איך הם מחזיקים בקבוק ממנו. אז עניין הערבוב של איזה כיוון הם מערבבים את התה זה לא כל כך חשוב לך. התה זה במיוחד לא חשוב בבית. במיוחד שאין תה. בוא'נה יופי של תה. זה הטיעונים שלי, קראו שלי. שני איזה שני? כן. מה זה הטיעון הזה? הוא קצת מוזר.